שלום תלמידים יקרים ותלמידות יקרות, שמי דפנה מינסטר ואני מורה למדעי המחשב. הנושא שלנו להיום זה יעילות, זה הנושא השני בפרקים של מדעי המחשב ב'. טוב, אז נתחילה. כדי שנעבור את השיעור אתם צריכים לדעת את יסודות מדעי המחשב בצורה טובה מאוד. ולדעת את הנושא שנקרא מיון בועות. אז מה נלמד היום? נלמד על יעילות ועל החשיבות שלו למדעי המחשב. נלמד על המקרה הגרוע, הטוב והמקרה הממוצע. ונלמד על מושגים של אורך הקלט, סיבוכיות זמן ריצה וסדר גודל. אז בואו נתחיל. היעילות היא נושא מאוד חשוב במדעי המחשב. אנחנו רוצים להימנע מבזבוז זמן ומקום. כמו שאתם נניח יושבים מול המחשב וכותבים מייל מסוים או מכתב או איזושהי עבודה, אתם תמיד תעברו עליו ותשפרו אותו כדי שזה יהיה הכי טוב שיהיה. במדעי המחשב אותו דבר, כאשר אנחנו בונים אלגוריתם מסוים, אנחנו נעבור עליו שוב ונחשוב כיצד להימנע מבזבוז של זמן ומקום. אז יש לנו ככה, יעילות או הזמן ריצה של האלגוריתם שנגדיר אותם בהמשך, היא מתייחסת לקלט שלנו. והמטרה שלנו, כמו שאמרתי שוב פעם, היא לעשות את התוכנית כמה שיותר מהירה ופחות מקום בזיכרון. בתכנון אלגוריתם לפתרון בעיה כלשהי, עלינו לבדוק את יעילותו ולוודא כי אפשר לפתור בעזרתו את הבעיה בזמן סביר. שימו לב שלא כל בעיה שקיימת בחיים ניתן לפתור על ידי המחשב. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז יש לנו שתי צורות לניתוח של יעילות. אנחנו יכולים לנתח יעילות לפי הזמן. המשמעות היא שאנחנו אומרים את מספר הפעולות שהאלגוריתם עושה. אוקיי? ויש לנו לפי מקום, לפי הגודל של הזיכרון שלנו, כמה תאים בזיכרון ואיך אנחנו עושים בו שימוש. משרד החינוך ומדעי המחשב הוחלט כי אנחנו ננתח את היעילות רק על פי זמן. טוב, אז בואו נתחיל לנתח יעילות על פי זמן. שימו לב, יש לנו אלגוריתם הבא, ומה שאנחנו רוצים לדעת בעצם כמה פעולות מבצע האלגוריתם. אז קחו לכם כמה שניות, תסתכלו על האלגוריתם ותקבעו כמה לדעתכם פעולות הוא מבצע. בהנחה שכל פעולה מתבצעת פעם אחת, אם אנחנו נריץ את זמן קבוע, כל פעולה מתבצעת זמן קבוע במחשב, אז אם אנחנו נריץ את האלגוריתם שוב ושוב ושוב, הגודל, הזמן של הפעולה לא ישתנה. ולכן, אם נניח נגדיר את הפעולות שיש לנו פה, אז יש לנו נניח הדפסה שזה פעולה אחת, קלוט שזה פעולה אחת, גדול או קטן זה פעולה אחת, הדפס, פעולה אחת, החלף בין X ל-Y, החלף בין שתי משתנים, זה שלוש פעולות. אם אתם זוכרים, אנחנו צריכים משתנה בזיכרון שקוראים לו טמפ. והדפס נוסף, שזה פעולה אחת. אז אני חוזרת ושואלת, מה המספר של הפעולות שהאלגוריתם מבצע? אז התשובה היא, במקרה הגרוע, שבע פעולות. למה שבע פעולות? יש לנו ככה, יש לנו את ההדפס, יש לנו את הקלוט, ויש לנו את ה-X גדול מ-Y. אבל ברגע שהגענו לאים, אז יש לנו שתי אפשרויות. או שנבחר ב-3.1, או שנבחר באחרת, שזה 3.2 ו-3.3. היות שהאחרת יש לו יותר פעולות, יש לו 4 פעולות, אנחנו נבחר בו. אז יש לנו את ה-3 פעולות הראשונות, פלוס 4 הנוספות, ולכן במקרה הגרוע יש 7 פעולות. אבל יש עוד אפשרות. יש גם אפשרות שבמקרה הטוב יהיו רק 4 פעולות. 1, 2, 3 ו-4. השאלה היא, כשאנחנו הולכים להציג את התוכנה שלנו ללקוח חדש, האם אנחנו רוצים להציג את המקרה הטוב, את המקרה הגרוע, או את המקרה הממוצע? מה לדעתכם הייתם בוחרים?
אז במדעי המחשב אנחנו תמיד, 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 תמיד נבחר במקרה הגרוע. והסיבה היא שאנחנו משם נרצה, יהיה לנו רק יותר טוב מאשר הצגנו את זה. זאת אומרת, אם הלקוח מקבל תוכנה והוא רואה שהיא עובדת הרבה יותר טוב, אז הוא יהיה מרוצה. ואם נגיד לו את המקרה הטוב והוא יקבל את התוכנה והיא תעבוד פחות טוב, אז הוא לא יחזור אליכם יותר בתור לקוח. אז תמיד, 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 כשאנחנו מדברים על יעילות, אנחנו מדברים על המקרה הגרוע. טוב, אז מספר הפעולות שמבצע האלגוריתם בדוגמה הזאת הוא 7 פעולות. בואו ניקח עוד דוגמה. יש לנו שאילתה שקולטת מספר תווים, מחזירה אמת אם האות ד' מופיעה בסדרה, אחרת מחזירה שקר. השאלה הזאת הופיעה בספר של משרד החינוך מ-1997. אז קחו לכם כמה שניות ונפתור אותו. אוקיי. שימו לב שאני משתמשת בפסדו קוד, אני לא משתמשת בשפת תכנות, כי המטרה היא שזה יהיה כללי וכל אחד, כל אחד או אחת יוכלו לתרגם את זה לשפת התכנות שלהם. אז האם ד' מופיע? אז אנחנו אומרים לו קלוט C. כל עוד C שונה מד' וגם לא סוף הקלט. לא סוף הקלט, הכוונה היא שיש איזשהו סימון, יש איזשהו סימון שאומר לנו פה הקלט נעצר, למשל. אם יש לנו סולמית, אז אני שואלת האם סוף הקלט לא הגיע לסולמית. הרבה פעמים כשמתקשרים בטלפון ומשלמים חשבונות או מספר תעודת זהות מקישים, אז בסוף כתוב לסיום הקלט הקש כוכבית או הקש סולמית. אז במקום לכתוב כוכבית או סולמית, פשוט כתבתי סוף הקלט. ובפנים יש לנו קלוט C חדש. לאחר שאנחנו יוצאים מהלולאה, אז יש לנו, אם C שווה לדלת, אז אנחנו מחזירים אמת, אחרת שקר. אפשר גם את סעיף, את פעולה 3, לכתוב בשורה אחת. אוקיי? אז כמה פעולות יש לנו פה? אז יש לנו ככה. מה מספר הפעולות? יש לנו קלוט C, שזה 1. C שונה מדלת, וגם היא גם פעולה. סוף הקלט זה פעולה, קלוט C זאת פעולה. אז אם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו את קלוט C שזה פעולה אחת. אבל הקלוט C הזה והקלוט C הזה הם לא אותו דבר. כי בעצם 2 תפעל הרבה פעמים. ואנחנו לא יודעים כמה פעמים היא תפעל. ולכן אנחנו נוסיף את האות N. N אומרת לנו בעצם שאנחנו לא יודעים את אורך הקלט. אוקיי? אז יש לנו ככה. יש לנו הלולאה תפעל 4 פעמים. 1, 2, 3 ו-4 פעולות. N פעמים, ויש לנו עוד פעולה אחת, הקלוט C שתפעל פעם אחת, והשלוש, שזה שתי פעולות, שוב פעם שימו לב, יש לנו פה אם, אז זה 1 ו-1, או 1 ו-1. אוקיי, אז בואו נכיר את המושגים הבסיסיים של יעילות. יש לנו את המושג שנקרא פונקציית זמן ריצה. פונקציית זמן ריצה אומר כמה פעולות, כמה פעולות האלגוריתם מבצע? מה מספר הפעולות? אוקיי? במקרה הגרוע, חשוב להזכיר. יש לנו שלושה מושגים שהם בעצם מתכוונים לאותו דבר. יש לנו סיבוכיות זמן ריצה, יעילות וסדר גודל. סיבוכיות זמן ריצה זה כמה זמן הריצה מסובך עבורנו. אוקיי? אנחנו כותבים את זה באמצעות המושג שנקרא Big O, O גדול. כאשר ה-O מסמל את המילה order, ולאחריו, הערך, אוקיי? בסוגריים. תכף נראה את זה בדוגמאות. ויש לנו מושג נוסף שנקרא פעולה בסיסית, תכף גם אותה נסביר. זה פעולה שאיננה תלויה באורך הקלט, אך היא מושפעת ממנו. נשמע קצת לא נכון, כאילו נשמע קצת בעייתי, אבל תכף נראה איך זה, מה המשמעות. אז נחזור שוב לתרגילים ונסביר את המושגים. אז יש לנו את האלגוריתם הראשון, שהיה לנו הדפסת שני מספרים והחלפה ביניהם, אוקיי? אז יש לנו ככה. פונקציית זמן הריצה היא 7. זאת אומרת, מספר הפעולות שהאלגוריתם עשה הוא 7.
סיבוכיות זמן הריצה היא O. סדר הגודל זה O של 1. למה 1? כי אורך הקלט ידוע וקבוע מראש. אוקיי? אנחנו יודעים בדיוק, יש לנו פה שני משתנים, לא יקרה, לא תהיה פה שום לולה, לא יהיה פה שום ריצה על נתונים. פשוט. הערה. כאשר אנחנו כותבים סדר גודל שהוא O של 1, אנחנו מתכוונים לנתון שהוא קבוע וידוע מראש. גם אם אני אגיד נניח מיליון פעולות באלגוריתם, עדיין הסדר גודל הוא O של 1. אוקיי. אם תשימו לב, כל הפעולות הן בסיסיות. אוקיי? יש לנו פעולה בסיסית, אוקיי? שהיא לא מושפעת משום קלט. אוקיי. מספר הפעולות באלגוריתם הבא, אני חוזרת לאלגוריתם של האם מופיע ד', גם כאן יש לנו פעולות בסיסיות, אוקיי? יש לנו את הקלוט C בהוראה 1, ויש לנו את קלוט C בהוראה 2.1. אבל אם תשימו לב, קלוט C בתוך 2.1 מושפע מהלולאה. זאת אומרת, אם הייתי מורידה את הלולאה, עדיין קלוט C הייתה פעולה בסיסית. אבל בגלל שהיא מופיעה בתוך לולאה, אז היא גם מושפעת ממנה. אוקיי? אז, אם אתם זוכרים, פונקציית זמן הריצה הייתה 4N פלוס 3. אוקיי? והסיבוכיות זמן ריצה, או הסדר גודל, אנחנו בעצם מבטלים את הנתונים הקבועים. את השלוש וארבע אנחנו מבטלים, ואז נשאר לנו סדר גודל O של N. O של N, הכוונה היא בעצם לקלט. כמה פעמים עברתי על הקלט? אוקיי? אז אני אומרת ככה בהסבר. N מציין את מספר התווים בסדרה. במקרה הגרוע, נעבור על כל האיברים בסדרה פעם אחת. אוקיי? אוקיי. שימו לב שהפעולות הבסיסיות הן הפעולות המסומנות באחד אדום. אוקיי? כמו שראינו מקודם. ונמשיך. אז יש לנו בעצם תבנית לכתיבת היעילות. אוקיי? אנחנו אומרים ככה. אנחנו קודם כל כותבים את המילה סדר גודל, לאחר מכן O של N, אוקיי? ו-N מציין את הקלט, אוקיי? לאחר מכן יש לנו הסבר, כאשר ההסבר של סדר גודל הוא במילים שלכם וגם לצורך מה. בואו ניקח דוגמה. אז הנה יש לנו דוגמה של לולאה, לולאת פור, שעוברת מ-0 עד n-1, מתבצעת בעצם n פעמים, כאשר אנחנו בעצם שואלים האם יש לנו פה מספרים זוגיים ואנחנו מונים אותם. היות שאני לא יודעת כמה פעמים הלולאת פור תתבצע, אז אני אומרת שהקלט שלי הוא N מספרים. ואז אני אומרת ככה, סדר הגודל הוא O של N, כאשר N מציין את מספר המספרים. הקטע תוכנית עובר על המספרים לצורך מניית המספרים הזוגיים בקלט. דבר נוסף, הנה דוגמה נוספת, שימו לב שפה אנחנו יודעים שהלולאה תפעל 67 פעמים, מ-0 עד 66. ולכן, אמנם יש פה לולאה, אבל אין פה תלות באורך הקלט, כי אני יודעת שהלולאה הזאת תמיד תפעל 67 פעמים. ולכן, הסדר גודל הוא O של 1. זאת אומרת, קטע התוכנית מכיל מספר קבוע וידוע מראש של פעולות, 67. אוקיי? אוקיי, נמשיך. אתם תקבלו את ההפסקה קצת יותר מאוחר. אוקיי, נעבור עכשיו ליעילות של מיון בועות. מיון בועות הכוונה היא שאנחנו בעצם לוקחים מערך ומסדרים אותו או בסדר עולה או בסדר יורד. אוקיי? אז נבנה פעולה, פקודה, שהיא תקבל מערך, אוקיי, שהיא מקבלת מערך והיא ממיינת אותו. היא מעדכנת אותו וממיינת. עכשיו, איך היא עושה את זה?
היא מטפלת בזוגות של איברים, אוקיי, ומשווה ביניהם. כל פעם היא משווה בין זוגות של איברים, ואם הראשון גדול מהשני, היא פשוט תחליף ביניהם בעזרת הטמפ. אז בואו נראה מה הפעולות הבסיסיות. אז יש לנו פה, כמו שאתם שמים לב, המון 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 פעולות בסיסיות. יש פה פעולות שהן קצת יותר מאחד, אבל זה לא משנה. ובואו נעשה איחוד של הכל. אז בעצם יש לנו ככה, פונקציית זמן הריצה שלנו היא, הלולה החיצונית תעבוד מ-0 עד לנגס מינוס 2. זאת אומרת, בגדול, במקרה הגרוע, אין מינוס 1. אבל גם יש לי עוד 4 פעולות. ולכן זה 4, אין מינוס 1. הפעולה הפנימית במקרה הגרוע גם כן תעבוד אין מינוס 1. למה? כי יש לנו מ-0 עד לנגס מינוס 1 מינוס i. אוקיי? אז גם היא תעבוד במקרה הגרוע אין מינוס 1 פעמים. וגם לה יש 4 פעולות בכותרת של הלולה. בתוך שתי הלולאות האלה, אחת בתוך השנייה, יש לנו גם את ה-if שהוא מצרף אלינו עוד 7 פעולות. אז מה שאנחנו עושים זה בעצם משוואה, פתרון משוואה. יש לנו 4n מינוס 1 בריבוע כפול 7, ואז יש לנו 112n בריבוע מינוס 224 וכן הלאה. אז אם אנחנו רוצים לדעת את הסדר גודל או את סיבוכיות זמן הריצה, אנחנו קודם כל מורידים את הקבועים, ואז נשאר לנו n בריבוע מינוס n. אוקיי? אז הסדר גודל, מה לדעתכם יהיה הסדר גודל החשוב? אז ברור שהוא יהיה n בריבוע, כי אם הפקודה הצליחה לבצע n בריבוע פעמים, בטוח שהיא תצליח לעבור על קלט באורך n. וההסבר, n מציין את מספר המספרים במערך שלנו, ועבור כל מספר במערך, נעבור שוב על כל המספרים במערך לצורך החלפת מיקומם. אז כמו שאתם שמים לב, ראינו בעצם שלושה סדרי גודל שונים. ראינו סדר גודל שהוא קבוע, שהוא O של 1, שאין תלות בקלט שלנו. ראינו יעילות של O של N, כאשר אנחנו עוברים על הקלט מספר קבוע של פעמים על כל האיברים בסדרה. וראינו N בריבוע, כאשר אנחנו מדברים על עבור כל איבר, אנחנו עוברים שוב פעם על כל אורך הקלט לצורך פתרון הבעיה. מזכירה לכם הפעולות הבסיסיות מסומנות ב-1. ועכשיו נצא להפסקה של בת 10 דקות ונחזור. תהנו.
שלום לכולם ולכולן. חזרנו מההפסקה. ולפני שנעבור לחלק השני, נעשה חזרה על המושגים שלמדנו מקודם. נעזר באלגוריתם של מיון בועות שהשתמשנו לקראת סוף החלק הראשון. אוקיי. אז בעצם למדנו מושג שנקרא פעולה בסיסית. פעולה בסיסית היא פעולה שאיננה תלויה באורך הקלט, אבל היא מושפעת ממנו. אז אלה לדעתכם פעולות פה הן הפעולות הבסיסיות שקיימות. אוקיי? כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה כל מיני סוגים של פעולות בסיסיות. יש לנו את הפעולות הבסיסיות של הלולאה החיצונית, יש לנו את הפעולות הבסיסיות של הלולאה הפנימית, ויש לנו עוד את הפעולות הפנימיות של האיף. אוקיי? אז אם נסתכל בעצם, הפעולות הבסיסיות הכי קריטיות הן הפעולות שנמצאות בהחלפה של שלוש פעולות שנמצאות בתוך החלפה של שני משתנים, שנמצאת בתוך הלולאה של איף. למה הן הכי קריטיות? כי הם יפעלו הכי הרבה פעמים. הלולאה החיצונית פועלת נניח במקרה הגרוע אין פעמים, הלולאה השנייה תפעל אין בריבוע פעמים, וכל הפעולות שימצאו בתוכן יפעלו אין בריבוע פעמים. אז כמו שראינו מקודם, אוקיי, אז יש לנו ככה, יש לנו את הפעולות, אם נסתכל יש לנו ככה, יש לנו 112 N בריבוע, מינוס 224 N, פלוס 1. הווה אומר שבתוך הפעולה הפנימית יש לנו 112 פעולות בסיסיות, בתוך הלולאה החיצונית יש לנו N פעולות, ויש לנו את הפעולה של האחד, שזה הצרה של המשתנה טמפ. אז זה מושג אחד. מושג נוסף היה מושג של זמן ריצה. אוקיי? זמן ריצה זה אם אני לוקחת את כל הפעולות ביחד, אז כמה פעולות מתבצעות, אז יש לנו את כל הפונקציה כאן לפנינו. והמושג השלישי זה הסדר גודל. סדר גודל או סיבוכיות זמן ריצה או יעילות. בעצם מה שאנחנו עושים פה זה עבור כל איבר במערך, אנחנו בעצם עוברים שוב פעם על כל המערך, לצורך החלפת האיברים. זאת אומרת, N בריבוע הוא בעצם הסדר גודל הכי קריטי כאן. כי אם הצלחתי למיין בסדר גודל N בריבוע, סביר להניח שאני גם אצליח לעבור על המערך. כלומר, אם נניח לפעולה Bubble Sort Array, הייתי מוסיפה הדפסה, נניח הייתי רוצה גם למיין וגם להדפיס, האם סדר גודל שלנו היה משתנה? והתשובה היא לא, כי הדפסת מערך, הסדר גודל הוא O של N, כי אנחנו עוברים פעם אחת על כל האיברים במערך, ופעולת המיון היא N בריבוע פעמים. ולכן אם הייתי מוסיפה את ההדפסה של המערך, לא היינו משנים את הסדר גודל. מה שכן היינו משנים, היינו משנים את הזמן ריצה, אוקיי? את מספר הפעולות שהאלגוריתם יעשה. אוקיי, ונמשיך הלאה לחלק השני. רק נסיים עם זה, כמו שראינו מקודם, עבור כל איבר במערך, אנחנו עוברים שוב פעם על כל האיברים בו. אוקיי, יש לנו פה תרגיל נוסף. מה היעילות של האלגוריתם הבא לדעתכם? קחו כמה שניות ונמשיך. שימו לב שבעצם השאילתה הזאת היא מקבלת מערך של מספרים שלמים, והיא מחזירה את אורך הרצף העולה הגדול ביותר במערך. אז אם נניח ניקח דוגמה, אוקיי, נניח יש לנו את המערך הבא, 2, 3, 4, 1, 7, 6, 10, נניח 11, 12,
13 ו-2. אם זה המערך שלנו, אז בעצם מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים שיש פה ככה. יש פה את הרצף הראשון שזה 2, 3, 4. יש לנו את הרצף שהוא 6, 10, 11, 12 ו-13. ושאר המספרים הם מספרים בודדים שאינם מהווים רצף. אז אנחנו צריכים לעבור על כל האיברים במערך ולהחזיר את הרצף הכי גדול. זאת אומרת, פה יש לנו רצף של 3 איברים, ופה יש לנו רצף של 5 איברים. אז בעצם אנחנו נצטרך להחזיר את הערך 5. אוקיי? אז איך ננתח את הבעיה? אנחנו צריכים לעבור על המערך, וכל פעם שיש לנו רצף, למנות אותו. אחרי שמנינו אותו, אנחנו צריכים לברר האם הוא גדול מהמקסימום. אז כשאנחנו נמצאים פה כרגע, הקאונט שלנו שווה ל-0. אז אנחנו מונים 1, 2, 3, אוקיי? האם 3 גדול מ-0? כן, אז זה 3. לאחר מכן יש לנו 1, שזה לא גדול מ-3, אז זה לא משנה. לאחר מכן יש לנו 7, שזה גם פעם אחת, וזה גם לא משנה. ואז מגיע לנו הרצף של 5 איברים, שיש 10, 11, 12 ו-13, כאשר בעצם 5 איברים גדול מ-3, ולכן יהיה לנו 5. ברגע שהגענו לסוף המערך, מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט להחזיר את ה-5. אז מה שאני עשיתי פה בפתרון, עשיתי לולה אחת חיצונית, שמה שהיא עושה, שהיא עוברת על הקלט, ובתוך הלולה החיצונית יש לולה פנימית, שהיא עוברת על כל הסדרות, הרצפים. אוקיי? אז אם תסתכלו, בעצם הפעולה הפנימית, הלולה הפנימית, מטפלת ברצפים, אוקיי? אוי, אנחנו מוחקים פה, אם שאני שיהיה בלי. טוב, לא משנה. אוקיי, אז לכאורה, נראה שהסדר גודל פה הוא O של N בריבוע. למה? כי יש לנו לולה אחת, שבתוכה יש עוד לולה. אבל זה לא תמיד נכון. אנחנו לא צריכים להסתכל על הוויזואליות של האלגוריתם. אנחנו צריכים להבין מה אנחנו עוברים בקלט. ובעצם אנחנו עוברים פעם אחת על כל המערך, לצורך המניה ומציאת המקסימלי, אוקיי? אז בעצם סיבוכיות זמן הריצה שלנו סדר גודל O של N, וההסבר הוא ש-N מציין את מספר המספרים במערך, והפעולה תעבור על כל האיברים פעם אחת, לצורך מניית האיברים. איך אפשר למחוק את ה... קצת בעיה. טוב, נתגבר עליה. אוקיי. אז אם נסתכל על הפעולות הבסיסיות, אז יש לנו את ה-count ו-max וה-i, אוקיי? והתנאי בלולאה וכן הלאה. יש פה הרבה מאוד פעולות בסיסיות. מה שחשוב לי מעכשיו ואילך, אני מפסיקה לדבר על הזמן ריצה ועל הפעולות הבסיסיות, כי בבחינת הבגרות יש לכם אך ורק את הסיבוכיות סדר גודל. אתם אמורים אבל לדעת את המושגים זמן ריצה ופעולות בסיסיות. ונמשיך. אז יש לנו קשיים בלמידה של יעילות. הרבה פעמים תלמידים לא מבינים או מבינות שאנחנו לא מסתכלים על האלגוריתם, אלא אנחנו פשוט חושבים מה האלגוריתם עושה עם הקלט. אם נחזור רגע לדוגמה הקודמת, אז יהיה לנו מערך.
ובמערך הזה עברנו על כולו מספר קבוע של פעמים, אוקיי? פעם אחת על כל האיברים, אוקיי? ולכן, אם נניח, יש לנו את הדוגמה הבאה. נתונה סדרה של N קפיצות לרוחק של תלמידים, צריך לחשב ולהדפיס את מספרי התלמידים שקפצו הכי רחוק. איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת? יש לנו נתונים של N קפיצות, צריך לחשב ולהדפיס את מספרי התלמידים שקפצו הכי רחוק. אוקיי? אז, תשובת התלמיד או התלמידה יהיה O של N, כאשר N מציין את אורך הקלט של הסדרה. אבל אורך הקלט זה משהו כללי. איך אני יכולה לדעת מה היה פה הקלט? אתן לכם דוגמה אחרת. למשל, לתלמידים שלי בכיתה, אני תמיד שואלת, איך יכול להיות שרכבת נוסעת מתל אביב לחיפה 90 דקות, והיא חוזרת שעה וחצי? אז לפעמים גם תלמידים לא שמים לב, אז הם ישר אומרים, יש פקקים, יש עליות, יש ירידות, אבל אם תשימו לב, זה בעצם אותו דבר. אבל אם הייתי כותבת לכם בהודעה 90, או הייתי כותבת לכם 1.5, לא הייתם מבינים מה רציתי. ולכן תמיד, תמיד, תמיד צריך לציין את אורך הקלט. אוקיי? אז בדוגמה שלנו, מה שאנחנו צריכים לרשום, זה N מציין את מספר הקפיצות לרוחק. אוקיי? מאוד מאוד חשוב. וההסבר, אם אנו עוברים על כל הקפיצות התלמידים פעמיים, אוקיי? פעם אחת לצורך מציאת הערך המקסימלי, ופעם שנייה כדי לדעת מי הם התלמידים שקפצו מעל הממוצע. מי שקפצו הכי רחוק. זה קושי אחד. קשיים נוספים שקיימים ביעילות, זה כאשר אנחנו מבלבלים בין מושג הזמן ריצה לבין מושג הסדר גודל, אוקיי? זמן ריצה יש בו קבועים, למשל שני N. אבל בסדר גודל אין לנו אף פעם קבועים. אוקיי? הקבוע היחידי שיש לנו זה אחד, כאשר אנחנו יודעים בדיוק כמה פעולות האלגוריתם מבצע מראש. אוקיי? ולכן אסור, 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 אנחנו לא רושמים בתוך הסדר גודל מספרים קבועים. אנחנו נראה גם בהמשך. קושי נוסף הוא כאשר אנחנו מסתכלים על האלגוריתם, כמו שראיתם מקודם, היה לי לולאה בתוך לולאה, הדבר הראשון שקפץ לי לראש, אז זה O של N בריבוע. לא צריך להסתכל ולא לחשוב. אבל זה לא נכון, כי אמנם היה לי לולאה בתוך לולאה, אבל לולאה פנימית בעצם המשיכה את הלולאה החיצונית. היא לא הייתה בתוכה מבחינת כמו שהיא הייתה במיון בועות. במיון בועות, עבור כל האיבר בלולאה החיצונית, הפעלתי את הלולאה הפנימית. בתרגיל של מציאת רצף הארוך ביותר, הפעולה הלולאה הפנימית המשיכה את הלולאה החיצונית ולא הייתה, לא עברה שוב פעם על כל האיברים. Okay? טעות נפוצה אחרת, או קושי נוסף אחר, שתלמידים שחושבים שככל שהתוכנית קצרה יותר, היא יעילה יותר. וזה בדרך כלל הפוך. זה לא ממש. אז טיפ שלי ליעילות, זה בעצם, אל תסתכלו על האלגוריתם, או על הפתרון שלכם, אלא פשוט תעברו ותחשבו מה עשינו עם הקלט, מה עשינו עם הקפיצות, מה עשינו במיון של הבועות, מה עשינו במציאה של הדלת. בעצם התייחסתי תמיד לקלט של הבעיה. אוקיי. ולקראת סיום, אני רוצה להפנות אתכם לביבליוגרפיה שהשתמשתי במצגת הזאת. ישנו ספר שנכתב על ידי אופרה ברנדס, שזה על ידי המרכז להוראת המדעים באוניברסיטה העברית בירושלים, שנקרא עיצוב תוכנה מבוסס עצמים, יש בשפת C ויש בשפת ג'אווה. אוקיי? ויש שני ספרים אינטרנטיים חדשים של משרד החינוך,
שנכתבו על ידי שרה פונק, שמוליק שוורץ, דפנה מינסטר, שזאת אני, וברנרד וברנד, שהם בעצם ספרים לפי התוכנית לימודים החדשה שאתם יכולים לעזר ולהשתמש. ויש שם הרבה מאוד תרגילים שאפשר להתייחס אליהם ואפשר לפתור אותם ולעזר בהם. תודה רבה ולהתראות בשיעור הבא.